חבר הכנסת סמוטריץ', אם כבר פתחת בנביא יחזקאל, הרי אתה גם בנוסף לכל הצעות לא מבין כלום ביהדות. ממזיין כבית, והיה טיפלו אותה בנחלה לכם ולגרים הגרים בתוככם, אשר הולידו בנים בתוככם, והיה לכם כאזרח בני ישראל. אתה גם גזען, אתה גם בור ועם הארץ, אתה לא מבין שום דבר, לא בהוויה יהודית, לא בשאלה איך מגינים על העם היהודי, ואני מנסה לחשוב למה אתה חשבת שההצעה הזאת תעבור, כי נדמה לך שאתה תגדיר לנו מהו העם היהודי ומי הוא היהודי, מי הם היהודים. הנכדים האלה שהגיעו לארץ מברית המועצות לשעבר ומשרתים בצהל, תורמים למדינה יותר מכל הרבנים הקיצוניים שלך ביחד. ביחד. מי אתה שתקבע להם אם הם יהודים או לא יהודים, זכאים להיות אזרחים או לא להיות אזרחים? מי אתה ומי רבניך? חצופים. אתם רוצים לדבר בשם היהדות? אין נפש יהודית, אין נשמה יהודית אחת באף מילה שאתם אומרים. מי אתם שתקבעו להם אם הם אזרחים ישראלים או לא אזרחים ישראלים? יושב פה בוגי אלון, בזמן שהוא היה שר ביטחון, הוא זה שהתיר את זה שיקברו אותם בבתי עלמין צבאיים, כי הם נלחמים למען מדינת ישראל. אז הגזענות מתבקשת להרכין את ראשה למול הגורל היהודי. לא שואלים אתכם, אתם לא תגידו לנו מה זה יהודים, אתם לא תגידו לנו מה זה יהדות, ואתם בטח לא תגידו לנו מי ישראלי ומי לא ישראלי.